שלום לכולם, אני הגעתי לשלב השני בתוכנית המסע עם עמנואל קנדל. עכשיו, עמנואל הודיע לי שאמא שלו לא מסכימה לו לצערי הרב. אז שאלתי את ערוץ מאיר אם אני יכול להביא חבר אחר, והם אמרו לי שאני יכול להביא חבר אחר. אז הנה הבאתי חבר אחר, אבישי בוזנח, מחיאות כפיים. אוקיי, עכשיו נראה לי אני אתחיל פשוט בשאלות. אוקיי, מה התחביב האהוב על בן הזוג שלך במסע? הוא אוהב לשיר, אפילו במקהלה של צריך המודיעין. ללמוד תורה, סתם. התחביב שלו נראה לי לנגן בחליל שלו. חליל צה"ל. חליל צה"ל. אוקיי, מה הסדרה האהובה עליו בערוץ מאיר? ניידת החלומות, כאילו פעם בשנה בניידת החלומות. ואוהבת הסדרה. שאל רב, סתם. אבל אני לא תרץ קושן, זה התשובה. מה השיר האהוב עליו? השיר האהוב עליו זה סיבה מסיבות. השיר האהוב עליו זה אוטוטו, סתם. תלמיד שכן, זה אוטוטו. של אברהם פריד. מה המאכל האהוב על בן הזוג שלך? פסטרמי. לא יודע, הוא אמר קוסקוס. אהוב עליו זה קוסקוס. מהו המקום בארץ שבן הזוג שלך רוצה להיות בו? הר החרמון. הוא אוהב כשלים. בשיעור. סתם. בהר זיתים, בגלל כל הקברי צדיקים שיש שם. למי מביניכם מתאים לעלות על רכבת הרים? אני גם חושב, למי מבין שניכם הכי מתאים לארגן שוק פורים בבית ספר? מתאים לשתינו ביחד כעיקרון, אבל כאילו יותר מתאים לי, לי יותר מתאים. בעיקרון מתאים לשתינו, אבל ביחד. הוא יותר. אנחנו שילוב מנצח ביחד. אנחנו ארגנו הרבה דברים ביחד, מסיבות שמולד לרב, אבל כעיקרון אני הייתי בראש, תמיד. כאילו הייתי זה שאחראי. ואני זה שפעלתי כאילו שלא יקרה. אז אנחנו רוצים להגיד לכם תודה שצפיתם, תודה רבה, כאילו בעזרת השם נקווה לעבור גם לשלב השלישי במסע. תודה רבה שצפיתם, תודה רבה.